שלום, תודה שחזרתם אליי. בשיעורים הקודמים ראינו מה זו העתקה ליניארית בין מרחבים וקטוריים, וראינו הרבה מאוד דוגמאות במרחבים הוקטוריים הסטנדרטיים שאיתם אנחנו עובדים. בשיעור הזה נכיר כמה העתקות ליניאריות מיוחדות. אז בואו נתחיל. קודם נזכר בהגדרה כמובן, u ו-v שני מרחבים וקטוריים מעל אותו שדה f, פונקציה t מ ל-u נקראת העתקה ליניארית, אם לכל uv ב-v ולכל אלפא בשדה מתקיים. t של u ועוד v שווה ל-TU ועוד TV, וגם t של alpha u שווה ל-α t u. כאמור, בשיעור הזה אנחנו נכיר כמה העתקות לינאריות מיוחדות. בואו נתחיל בראשונה, הנה ההגדרה. v ו-u מרחבים וקטורים מעל אותו שדה f. העתקה t מ-v ל-u, המוגדרת על ידי t של v שווה ל-0 לכל v ב-v, נקראת העתקת ה-0. לוקחת כל וקטור ב-v ושולחת אותו ל-0. איזה 0? כמובן, זה האפס של U. בואו נראה משפט שאומר שהעתקת האפס היא העתקה ליניארית. ההוכחה ממש ממש פשוטה. דבר ראשון, צריך להראות שלכל U ו-V ב-V, T של U בעוד V שווה ל t u בעוד T-V. אז T של U בעוד V שווה ל-0. כי t לוקחת כל דבר לאפס, לכן גם את u ועוד v שולחת לאפס, אבל רגע, את אפס אפשר לכתוב כאפס ועוד אפס. אז אפס זה t של u, ה השני זה t של v, והנה הצלחנו להראות את התכונה הראשונה. עכשיו, לכל אלפא בשדה, t של אלפא v שווה לאפס, שוב, כל דבר הולך לאפס, לכן אלפא v הולך לאפס. את אפס נכתוב כאלפא כפול אפס, ואפס הוא t של v. זהו, סיימנו להוכיח את המשפט. הנה עוד הגדרה, v מרחב וקטורי מעל שדה f, העתקה לינארית t מביא v ל-v נקראת אופרטור לינארי. כלומר, כשאני לוקחת העתקה ליניארית מהמרחב לאותו מרחב, אנחנו קוראים לו אופרטור. מאחר והעתקה היא לינארית, האופרטור גם הוא לינארי. בואו נראה דוגמה. בשיעור שעבר ראינו שאם אני לוקחת t להיות העתקה מ-rnx ל-rn-1x, העתקת הגזירה, כלומר, מתאימה לכל פולינום את הנגזרת שלו. בגלל שאנחנו גוזרים, אנחנו תמיד יורדים במעלה, ולכן פולינום ממעלה לכל היותר n, אנחנו גוזרים, מקבלים פולינום ממעלה לכל היותר n-1, ולכן העתקת t הולכת מ-rnx ל-rn-1x. ראינו כבר שזו העתקה לינארית. מה נעשה עכשיו, עכשיו נגדיר d מ-rnx ל-rnx, איך d של px יהיה שווה ל X. עכשיו d זה אופרטור, כי זה הולך מ-rnx ל-rnx, לעומת זאת t הולך מ-rn ל-rn-1, t הוא לא אופרטור, d הוא אופרטור, מאחר וזה לינארי, d הוא אופרטור, לינארי. אה, אז אתה אומר שבעצם t ו-d זה אותו דבר, סתם נתנו שם אחר? אז זהו, ממש ממש לא. למה? d שונה מ-t, כי העתקה היא כמו פונקציה. ואתם זוכרים? פונקציה נקבעת לפי התחום והטווח שלה. מאחר והתחום אומנם הוא אותו תחום, אבל הטווח הוא לא אותו טווח, הרי ששתי העתקות הן לא אותו דבר. בואו אני אראה לכם דוגמה להבדל בין השניים. אני יכולה למשל להגיד שלפולינום xn בטווח אין מקור על ידי d. d הולך מ-rnx ל-rnx, ב-rnx ישנו הפולינום x בחזקת n, ואני שואלת את עצמי, איזה פולינום אני יכולה לקחת, להפעיל עליו d, כלומר לגזור ולקבל את xn? אין פולינום כזה. לכן x בחזקת n נמצא בטווח, אבל אין לו מקור. לעומת זאת, אני לא יכולה לומר את אותו דבר במקרה הזה, כי x בחזקת n בכלל לא נמצא בטווח. אז אני לא אוכל לומר של X בחזקת n אין מקור, כי הוא בכלל לא בטווח. אז הנה לכם הבדל בין t לבין d, ולכן t ו-D ממש לא אותו דבר. בואו נראה עוד הגדרה, עוד העתקה ליניארית מיוחדת. יהי v, מרחב וקטורי, מעל f, t מ-v ל-v, המוגדרת על ידי t של v שווה ל-v, לכל v נקראת העתקת הזהות. שימו לב, v הולך לעצמו. לכן אני חייבת ללכת מ-v ל-v, וזו העתקה שנקראת העתקת הזהות. כמובן שזה גם אופרטור, כי אנחנו הולכים מ-v ל-v, והרגע אמרנו שהעתקות מ-v ל-v אופרטורים. לכן אפשר לומר, או אופרטור הזהות. נהוג לסמן את העתקת הזהות באמצעות האות i, i של v או id של v. מאיפה באות האותיות האלה? מהמילה identity. אולי אתם תוהים למה i של v, ההעתקה שפועלת על v, שכל מה שהיא עושה ל-v זה להעתיק אותו לעצמו, מסמנים אותה באות i, בדיוק כמו את מטריצת היחידה. מה הקשר ביניהם? את זה אנחנו נלמד בפרק הבא. מה הקשר בין העתקת הזהות לבין מטריצת היחידה? לשניהם אותו שם, I גדול. לפעמים כדי להבחין ביניהם, מסמנים I גדול עם D קטן, ID, אבל לא תמיד. אני למשל אוהבת לסמן I גדול, פנייה אותה קטנה D. לפעמים אני אשים אותה בשביל להדגיש. אבל יש קשר, לא במקרה זה אותו שם. אבל בשביל לדעת את הקשר, נצטרך להנתין לפרק הבא. בינתיים, בואו נתרכז באופרטור הזהות או העתקת הזהות. כמובן, מה אנחנו נאמר עכשיו? נכון, שהעתקת הזהות היא ליניארית. בואו נראה את ההוכחה ממש ממש פשוטה. הנה ההוכחה. לכל u ו-v ב-v אנחנו רוצים להראות ש-t של u ועוד v שווה t u ועוד t v. אז מה זה t של u ועוד v? מאחר וזו העתקת הזהות, כל וקטור הולך לעצמו. לכן u ועוד v ילך ל-u ועוד v. אבל u זה t של u, ו-v זה t של v, ולכן קיבלנו t של u ועוד t של v. עכשיו ניקח סקלר בשדה f, ונראה ש-t של alpha v שווה ל-alpha tv. אז מה זה t של alpha v? כל וקטור הולך לעצמו. לכן alpha v, לאן הוא ילך? נכון, ל-alpha v. אבל רגע. v זה t של v, לכן α v זה Alpha t v. והנה הצלחנו להוכיח וסיימנו את ההוכחה. בואו נראה דוגמה. מי זה i מ-r2 ל-r2? i של a,b, ב-r2 יש וקטורים a,b, נפעיל עליהם את i, מה נקבל? אותו דבר, i של a,b שווה פשוט ל-ab, רק להעתיק את הוקטור. i לא עושה שום דבר לווקטור, אבל אנחנו זקוקים להעתקה. שהיא העתקת הזהות, והנה היא. זהו חברים, סיימנו להפעם, ניפגש בשיעור הבא.